בוקר טוב שי, אז כן אני נמצאת כאן עם רב פקד מתי צרפתי שהוא באמת היה הראשון בקרב, הוא בעצם הגיע לסדרות בשבע בבוקר. כן. ושם התחיל הקרב מול המחבלים. מתי לצערנו איבד הרבה מאוד חברים, אבל הוא כאן. ברור. בעיקר כדי להעביר מסר ולהעלות את המורל של השוטרים ובכלל של אזרחי ישראל. בוקר טוב מתי. בוקר טוב. איך אתה מרגיש היום אחרי חמישה ימים? ברוך השם, יותר טוב. אנחנו זקים, הכל בסדר גמור. אתה הוגדרת בשבת פצוע אנוש. תספר לנו מה היה שם. בוקר טוב לכולם. בגדול מה שקורה זה שכמו כל עם ישראל אנחנו קמים ביום שבת בבוקר להזעקה שנשמעת בעיר בבאר שבע. אני תושב באר שבע. אני מבין שמשהו לא טוב מתרחש. מיד אני עולה על מדים ונוסע לכיוון סדרות, כאשר באותו שבוע הייתי בחופש. האקדח שלי והמחסניות נמצאים בכספת במשרד בגלל היותי בחופש, ואני נוסע לכיוון התחנה על מנת להגיע למשרד כמה שיותר מהר, להתחמש ולהבין כמובן את מהות האירוע. אני לוקח ימינה בצומת סדרות ומיד שמאלה לכיוון התחנה. עומד מולי כעבור 100 מטר בערך, עומד מולי בחור, בחור שרירי יחסית, חולצה לבנה, ג'ינס כחול, מבצע ירי של 5 כדורים לרכב שלי. אני בשלב הזה מבין שאני בתוך אירוע, אירוע טרור. אני נותן מכת גז מאוד חזקה ברכב ומושך את ידית הבלם, את האמברקס. הרכב עושה צלחת במקום ואני נוסע, עושה איגוף מכיוון כיכר הרועה. שם אני מזהה שני שוטרים שהם כביכול היו חמושים. אני לוקח את הנשק של הנשק ארוך של אחד השוטרים, הם היו חמושים גם עם נשקים ארוכים גם עם אקדחים. אני לוקח את הנשק הארוך ומתחיל לרוץ לכיוון התחנה. תוך כדי זה שאני רץ לכיוון התחנה אני מזהה את אמיר כהן, מפקד המחוז, לוחם ברמה חבריו, לוחם לכל דבר ועניין. מבקש ממני לקבל דוח מצב. הדוח מצב הראשוני שאני נותן זה שיש איזשהו הליך לחימתי שמתבצע כרגע בתחנה. לא מבין את הסדר גודל של האירוע. תוך כדי הקבט של עיריית שדרות רונן גבאי נמצא איתנו גם בתוך הערכת מצב, שוטר נוסף בשם רמי כהן שגם נמצא, ומכאן נאחל לו החלמה מהירה, נמצא כאן גם בטיפול נמרץ, היה איתנו בתוך הלחימה, ואנחנו מתחילים לנהל מערך לחימה, להתקדם לכיוון התחנה. שלב מסוים המחבל נופל. כאשר המחבל נופל הוא ניגש לנשק, מנסה להרים את הנשק כלפי מעלה, ואז אנחנו מבצע וידוא הריגה, מה שנקרא בשפה המקצועית. בשלב הזה אני מקבל כדור בחזה וכדור ברגל, ואני מחליט שאני לא מוותר על החיים, לא מוותר על המשפחה שלי. אני ככה נעזר בכל הכוחות האפשריים, ולוחם נוסף שהיה שם ומפקד המחוז, שאין מילים עד כמה הוא לוחם ברמה חבריו, מחלצים אותי לסוג של מיגונית. אני נמצא במיגונית כמעט שעה וחצי, שעתיים. מגיע קרקל זה רכב ממוגן ירי. תוך כדי זה שהקרקל מגיע יש בעיה לעלות אותי לרכב, כי כל הזמן מבצעים ירי. זאת אומרת, מבצעים ירי. אמיר כהן, מפקד המחוז, מנהל מערכי לחימה ביחד עם שוטרים נוספים שהיו בתוך הגזרה,
ואותי מנסים לעלות לקרקל כדי לחלץ אותי כביכול מהשטח הנגוע. שלב מסוים אני מצליחים לעלות אותי לקרקל, איך שמרימים אותי, כל הפיצי ירי שלי ניתזים החוצה, יש לי התזה מאוד מאוד רצינית של דם. נוסעים עם הקרקל משהו כמו 3-4 קילומטר, יוצאים מהאזור הנגוע, מעבירים אותי לעוד איזשהו סוג של רכב עם עוד אנשים שאני לא מכיר. אני רוצה לציין דבר אחד מאוד מאוד חשוב, שכשהגעתי למיגונית ונפגעתי, התקשרתי לאשתי בווידאו, חייקתי אליה, אמרתי אליה, מאמי, נפגעתי, שמירי על הילדים, אני אוהב אותך, אנחנו מאוד מאוד חזקים, אנחנו משטרה מאוד מאוד חזקה, אני לא מתכוון למות, קחי את זה בחשבון שאני לא הולך למות, אני עוד אגיע הביתה. ואז אני חוזר לשלב שהיינו בקרקל, היינו בקרקל, נסענו, העבירו אותי לאיזה רכב חשמלי, עם הרכב החשמלי נסענו עד אזור פחות או יותר כוכב מיכאל, שם העבירו אותי לאמבולנס עם עוד מספר פצועים. סליחה. והאמבולנס פינה אותי לבית החולים. כאשר הגעתי לבית החולים פגשתי בכניסה לבית החולים איזושהי בחורה שכנראה הייתה אחראית פה על כל ההתנהלות של הפצועים. נתתי לה את הפרטים הראשונים שלי כדי להקל עליה, אמרתי לה בוא אני אקל עלייך, נתתי לה את כל הפרטים שלי. בשלב הזה התמוטטתי והתעוררתי אחרי יומיים וחצי. אני פגיעה ברגל ופגיעה בחזה. אני יכול לומר שאנחנו חזקים, אנחנו מחזקים את השוטרים. שוטרים שלי באים אליי ובכל הזדמנות שיהיה אני אומר להם שאנחנו משטרה מאוד מאוד חזקה, משטרה שמכירה ויודעת לעשות את העבודה ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. מפקד המרחב רועי היה פה אתמול, חיזק את השוטרים. הם באים כביכול לבקר אותנו, אבל נוצר מצב שהם נפגשים עם השוטרים שלנו, ואז זה חיזוק משותף של כולם, כי כולנו מכירים את המטרה ומבינים את השליחות שאנחנו נמצאים במשטרת ישראל. זו משטרה חזקה שיודעת לעשות את העבודה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. תודה. מתי, תודה רבה לך. ביי, תודה. בחזרה אליכם. תודה, תודה. באמת, תמסרי גם מאיתנו למתי צרפתי, באמת, כל הכבוד, כל ההרצה, כל הערכה, ובאמת המון בריאות ואיחולי החלמה מכל הלב. באמת כל הכבוד, באמת. באמת תודה.